טוב, שלום חברים. אז היום נקרא את הסיפור איך מוצאים את החברה הכי טובה, מאת בי בירדסונג, איורים לוסי פלמינג. היום אני אמצא את מי שתהיה החברה הכי טובה שלי, אני אומרת. היום הוא היום הראשון בגן חובה, אומרת אמא. יכול להיות שיקח לך קצת זמן למצוא את החברה הכי טובה. לפעמים אני צריכה להסביר לאמא דברים. אני יכולה לזהות את החברה הכי טובה בקלי קלות, אני אומרת. איך? היא שואלת. חברה משילה לך צבעים, אבל החברה הכי טובה משילה לך צבע ירוק מחודד וחדש לגמרי. אפילו אם את צריכה לצייר עץ עם 3,811 עלים ירוקים. חברה יושבת לידך בשעת סיפור, אבל החברה הכי טובה נותנת לך יד בחלקים המפחידים. חברה עוזרת לך לבנות בניין מקוביות, אבל החברה הכי טובה עוזרת לך לבנות אותו פעמיים, גם אם היא חושבת בלב שתהיה פעם שלישית. חברה עושה לך קסם מדהים של קוסמים אמיתיים, אבל החברה הכי טובה מגלה לך בסוד איך לעשות קסם משלך. חבר מזמין אותך למשחק תופסת, אבל החבר הכי טוב נותן לך להיות התופס, גם אם זה התור שלו להיות התופס. חבר מתנדנד איתך על הנדנדות, אבל החבר הכי טוב גם נותן לך דחיפה. חברה משחקת איתך בכדור, אבל החברה הכי טובה בוחרת בך להיות בקבוצה שלה, אפילו אם לא שיחקת אף פעם. חבר מבקש ממך להצטרף לרכבת שלו, אבל החבר הכי טוב מבקש ממך להיות הקטר ביחד איתו. חברה מוחאת כפיים בנימוס כשאת מנצחת בתחרות, אבל החברה הכי טובה פשוט שמחה שניצחת, אפילו אם גם היא רצתה לנצח בעצמה. חברה אומרת לך כשהשרוך שלך פתוח, אבל החברה הכי טובה מלמדת אותך לקשור אותו. חבר מקשיב לך, אבל החבר הכי טוב מבין אותך, אפילו כשאת לא אומרת הרבה. חברה עומדת לצידך כשדברים משתבשים, אבל החברה הכי טובה מגינה עלייך. ואת יודעת מה הדרך הכי טובה, הכי בטוחה, למצוא חברה הכי טובה? אני שואלת את אמא, מה היא עונה? להיות בעצמך חברה הכי טובה. הסוף. נתראה בסרטון הבא.